ואלו, ואומר להם, אי אפשר לבוא אל האילן, כי מי שיש בו את המידות הללו הנעל. ואלו, הקט הנעל, היה ביניהם אחדות גדול מאוד, ולא רצו להתפרד זה מזה, שקצתם הלכו אל האילן וקצתם יישארו. זאת אומרת, עכשיו מה היו צריכים לעשות? כי לא היו כולם רואים לבוא אל האילן, כי לא נמצא ביניהם כי קצתם שוב המידות הנעל. אבל השם לא היו בהם אלו המידות, ועל כן התעכבו כולם עד שיהיו גאים ותורכים, שם אנשי הקט הנעל, עד שיהיו בהם גם כן המידות הנעל, כדי שיהיו רואים לבוא אל האילן, וכן עשו ויגעו ותרחו, עד שבאו לאלו המידות, ועזי שבאו כולם לאלו המידות. אזי באו כולם לדעת אחת, וסכימו דרך אחת ללך באותו דרך אל אותו אילן נעל, והלכו כולם. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, עכשיו מה הם עשו? אז אותו חכם אמר להם, אתם לא יכולים ללכת על האילן, רק מי שיש לו את המידות האלה. אז מה הם בדקו? עשו מיד בדק בית מהיר, וראו שלא לכולם יש את המידות האלה. אז מה הם עשו? הם לא אמרו, טוב, בוא נתחיל ללכת, ומי שעוד אין לו את המידות, שישאר פה ושיבוא אחרינו. לא, אמרו, בוא נחכה עד שלכולם יהיה את המידות האלה, ואז ביחד נלך על אותו אילן. ורבי נחמן פה הוסיף משהו מאוד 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 חשוב שצריך לשים לב לב. רבי נחמן אומר, כשבאו כולם לאלו המידות, אזי באו כולם על דעת אחת, והסכימו כולם על דרך אחת. מה רבי נחמן בעצם רומז לך? מה הכוונה? מה מהות העניין? המהות העניין פשוטה. בתוך כל אדם ואדם יש כוחות שונים, רצונות שונים, כוחות שונים, שכלים שונים, תאוות שונות, דמיונות שונות, רמות שונות של רוחניות, כל הדעות השונות בעולם נמצאות בתוך כל אדם ואדם. עכשיו, חלק מהכוחות שבתוך האדם ראויים יותר להגיע לאמת, וחלק פחות, כל אחד ראוי ברמה מסוימת. הרעיון הוא שהאדם צריך כולו כישות אחת להגיע אל האחדות. הוא לא יכול להגיד, טוב, אז התכונה הזאת שלי תגיע לאחדות, והתכונה שלא תגיע לאחדות, אי אפשר, אתה צריך שכולך, שכל הכוחות שלך יגיעו לאחדות. זה הרעיון של כל החכמים שכולם הולכים. אתה חייב ליישר קו, ליישר את כל, בכולך ליישר את כל התכונות שבך, שכל התכונות שבך יהיו, מה זה השלמות? השלמות זה בעצם מה שיש אחרי המאה אחוז. אחרי המאה אחוז. ו... אתה לא יכול להגיד, טוב, התכונה הזאת אני כבר קרוב, בוא נתקדם, התכונה הזאת נשאיר אותה מאחור. אין דבר כזה, צריך את כל התכונות שלך להביא 100%, את כל הפוטנציאל שלך להוציא ל-100%, ואז אתה תוכל לעבור לשלב הבא. רבי נחמן אומר שרק שכולם הגיעו למידות האלה, רק אז הם פתאום הסכימו באיזה דרך ללכת. זאת אומרת שכל זמן, אפשר לפרש את זה בכמה פירושים, אבל המהות של העניין, שרק כאשר האדם מיישר קו לגמרי, מה זאת אומרת מיישר קו לגמרי? שהוא, כל הכוחות שבו מאוזנים. לא שהוא אומר, טוב, אז אני, יאללה, בוא נתקדם אל האחדות ונתקדם. מה נתקדם? חכה, אתה, יש לך פה עוד שיגונות שאתה עושה. זאת אומרת, תתחיל לבדוק דבר, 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 דבר שאתה עושה. אל תקפוץ. תעשה מסודר, זה כמו שאנשים אומרים, אני רוצה שתסביר לי את הבחירה של אלוהים. זאת אומרת, הבחירה שלהם הם עוד לא מבינים. אני אומר, אני רוצה תסביר לי מה זה אלוהים, והוא לא הבין את עצמו, נגיד, אוקיי? עכשיו, זה בסדר גמור שכדי להבין את עצמך, אתה נסה להבין את אלוהים, אבל אתה עדיין עוד לא נמצא שם בכלל. מה, וכי כבר סיימת את כל הדברים בעולם, עכשיו רק זה הדבר האחרון שנשאר לך להבין? הרעיון הוא שזה כמו פירמידה. ואתה צריך לגייס את כל הכוחות כדי להגיע לראש הפירמידה. אתה לא יכול לטפס רק במקום אחד. למרות שבפועל הפירמידה אפשר לטפס במקום אחד, כן? אתה יכול עם כוח אחד, חוד החנית, להגיע לראש הפירמידה, אבל הרעיון הוא שאתה צריך את כל הגוף, אתה צריך מסה מאוד גדולה של המון שכל. רבי נחמן אומר, יש התבוננות כזאת שצריך כל הון בעלמא. יש שכל מסוים שכדי להגיע אליו, אתה צריך את כל השכל שבעולם, את כל ההקדמות שבעולם אתה צריך כדי להגיע אליו. הכוונה שאתה צריך לאסוף הרבה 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 שכל, הרבה חוכמה, כדי לקבל את השכל הגדול ביותר. ולכן כל החכמים, זאת אומרת, שאם יש לך טעויות לוגיות או טעויות בגישה שלך בתחום אחד, אל תצפה להגיע לאחדות, כי אתה צריך שכל הכוחות שלך יהיו מוזנים כדי שתוכל להגיע לאחדות. אתה צריך לכוונן את כל המנגנון. כי כל אחד ואחד הוא חכם בדברים מסוימים, וטיפש בדברים אחרים. בדברים מסוימים הוא יותר תכליתי, בדברים אחרים הוא פחות תכליתי. בדברים מסוימים הוא יותר אמיתי, בדברים אחרים הוא פחות אמיתי. אז אל תחשוב
שאם יש לך כמה חכמים שהם אמיתיים, באמצעות זה אתה תגיע לאילן. אתה צריך שכל החכמים יהיו אמיתיים, שכולך תהיה אמיתי, שכולך תהיה תכליתי או חוסר תכליתי, זה לא משנה, שכולך תהיה מקוונן, ממוקד אל, אל המטרה. אתה לא יכול להגיד, טוב, חלק אני בסדר, חלק אני לא בסדר, אבל להתקדם. אי אפשר, אתה צריך כולך ליישר כאן. בלי זה אין שום אפשרות להתקדם. רבי נחמן אומר, אפלה ופלא, ברגע שהאדם יישר קו לגמרי, ברגע שהוא אומר, טוב, עכשיו כל התכונות שבי הן מאוזנות, ברגע שאדם באמת מגיע לזה, מה שקורה, שפתאום הוא קולט מה הוא צריך לעשות, פתאום הוא מבין בדיוק מה הדרך. כי הרבה אנשים אומרים, מה הדרך, מה הדרך, ואיך ללכת? למה אומרים את זה? כי יש להם מוח מעוות, כי חלק מהם יותר אמיתי וחלק פחות אמיתי, וזה כמו חבורה של אנשים עם כוחות שונים שמנסים לרוץ במהירות אחידה, אבל אתה לא יכול לרוץ במהירות אחידה אם יש כוחות שונים בקבוצה, והם כולם מנסים עוד להגיע למהירות אינסופית. אתה צריך לעשות תרגילי כושר שכולם, שכל החלקים, נגיד החללית שלאחרונה שהתרסקה בשמיים, למה? כי היה שם חתיכה קטנה, החללית מאוד חזקה, אבל החתיכה הקטנה שלא הייתה מספיק חזקה, בגללה התפרקה החללית. זאת אומרת, החוזק של השרשרת נמדד לפי החוליה החלשה ביותר. אתה לא יכול להחזיק עם שרשרת, נגיד שיש לך שרשרת שעשויה מפלדה, שעל כל חוליית פלדה אתה יכול לשים 10 טון. ויש לך 100 טבעות כאלה, 100 טבעות, שכל טבעת אתה יכול לשים עליה 10 טון, הן מחוברות אחת לשנייה, אבל יש שם טבעת אחת קטנה שאי אפשר להחזיק עליה רק 50 טון, לא 10 טון, לא, אפשר להחזיק עליה חצי קילו נגיד, אוקיי? בוא נקנה לכיוון השני, חצי קילו. עכשיו נשאל שאלה, האם השרשרת הזאת ש-99.9999% ממנה עשוי מחלקים שכל חלק מחזיק 10 טון. האם, אבל יש חלק אחד שמחזיק רק חצי קילו. האם אפשר לשים עליה 2 קילו? קילו? אי אפשר. אפשר לשים עליה 600 גרם? אי אפשר. למה? לא משנה כמה שרשרת שלך חזקה, מספיק שיש חוליה אחת קטנה. לא משנה כמה מחשב שלך מתוחכם, מספיק שיש וירוס אחד במחשב, מספיק שיש הגוונה רקובה אחת, וזה דופן, וזה מראה לך את כל האוכל. מספיק שיש טיפת רעל אחת באוכל, וכל האוכל הופך להיות רעיל. פעם, זה דימויים שונים, כן? כי בשרשרת, הן תלויות אחת בשנייה באוכל, יכול להיות שאתה יכול לאכול מהצד הזה ששם הרעל לא נכנס. אבל בכל מקרה, פה מדובר שהאדם כולו אמור לעבור טרנספורמציה לתוך האילן. כל החיות אמורות לנוח, כל החיות, לכן אתה צריך ש...